טוב, זה באשר לשאלות, הארכנו יותר מדי, ואנחנו נתחיל במפגש שלנו על אתגרי הביטחון של ישראל, אולי אני אגנוב עוד כמה דקות, אנחנו נראה את זה, ואני אפתח בתמונה הראשונה, שאתם יכולים לראות אותה כאן לפניכם, וזה ממד היסטורי מסוים. כאשר מדינת ישראל קמה, אני מדבר על 75 שנה, אפילו קצת יותר לפני, כמובן, בעשורים הראשונים, מדינות ערב סביבנו היו האויב המר האולטימטיבי שגם נלחם בנו במלחמת העצמאות ובמלחמות ישראל האחרות לאחר מכן ולכן לא היה לנו שום תקווה מהמשטרים האלה אם זה מצרים, סוריה, ירדן, לבנון הפלסטינאים עוד לא הומצאו אז הם הומצאו רק ב-1964 כמו שאתם יודעים מאוחר מאוד כל הנושא של עם פלסטינאי אבל מדינות ערב שנתמכו גם על ידי המדינות הערביות האחרות, עיראק למשל ששלחה חיל משלוח צבאי כמעט בכל מלחמות ישראל, 48, 67, 73 ואפילו מלחמת המפרץ הם שיגרו לנו טילים. ולכן אנחנו חיפשנו בעלי ברית ומצאנו אותם בפריפריה של מה שמעבר לערבים. איראן של השאה רזפה הלוי הייתה בעלת ברית, אם כי זה הוצנה. אבל המשטר באיראן נשען עלינו יותר ויותר ברמה של תשתיות, מים, ביוב. ידעתם שהביוב של טהרן עד היום זה עבודה ישראלית. ואגב, כשפרצה המהפכה הם איבדו את המפות של הביוב, הם פנו אלינו לאחר מהפכת חומני ואמרו, אתם בניתם, אפשר לקבל את המפה של מערכת הביוב, וסיפקנו להם. כי אתם יודעים, ישראלי זה לתת, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. עכשיו, לכן קראתנו וחיפשנו, בן גוריון קרא לזה ברית המיעוטים, זה איראן, זה אתיופיה, היילה סלאסיידה הפיכה, או זה מיעוטים אחרים כמו המרונים בלבנון, שהיה לזה הד ממלחמת לבנון הראשונה, או הקופטים במצרים, או גורמים נוצריים אחרים אה, במזרח התיכון, וזו הייתה התפיסה, לסגור על הטבעת דואה לטאוק כמו שהם קראו לזה אז, מדינות הטבעת הערביות באמצעות חנק לכאורה של גורמים שהם מעבר למדינות הערביות. היום, וזה העיגול בצד הימני, הסיטואציה הזאת התהפכה. היום איראן שבפריפריה הרחוקה יותר היא האויב, ויחד איתה אגב מדינות שהיא השתלטה עליהן, למשל איראן, עיראק או לבנון או במידה מסוימת סוריה אבל הערבים הפכו להיות מעגל התמיכה שלנו אם זה האמירויות ונדבר על זה בחריין מרוקו במידה מסוימת גם מצרים גם ירדן זה באפר מעיראק שהיום היא שיעית או באפר בוא נאמר ככה מדינות או סעודיה בהמשך וזה מוזר שזה יתהפך, מה שאומר לכם שהכל דינמי הכל עוד יכול להשתנות וגם המעגלים הללו שראינו כאן גם הם יכולים עוד להתהפך למשל איראן תעבור במהפכה לכיוון מתון הרבה יותר וסעודיה תעבור במהפכה לכיוון קיצוני דתי הרבה יותר או מצרים שכבר הייתה במהפכה כזאת אבל אה, הגנרל סיסי ואני מדבר על זה הדיח אותה הגנרל סיסי הדיח אותה אה, ובעצם החזיר את משטר ה... זובת הקצינים. אז אם אנחנו מסתכלים פה עוד פעם, אנחנו רואים את ההיפוך הגדול שיכול להתהפך עכשיו שוב. מה אתם יודעים? שום דבר הוא לא סופי. ואם נעבור לתמונה הבאה, אז אנחנו רואים פה את בעלי הברית שלנו היום מול איראן, שהיא בעצם common denominator, מכנה משותף מאוד גדול, שאנחנו בונים ויכולים לבנות הרבה יותר את הברית עם מדינות כנגדה וליצור מגדירים חדשים עד ששוב החולות הנודדים של המזרח התיכון יתהפכו. מי הם בעלי הברית הנוכחיים או הפוטנציאלים המיידיים שלנו? קודם כל האמירויות ובחריין. אלה בעלי ברית, נכון הם משחקים משחק מסוים אבל בסך הכל הקשר הביטחוני הוא הדוק, התעשיות הביטחוניות גם מייצרות היום באמירויות, יש מפעלים יש שיתוף פעולה מודיעיני בהרבה מאוד רמות, כמובן תיירות משגשגת, כל הדברים הללו לא קיימים, והפרס הגדול סעודיה שמתמהמהת, יש לה את הפחדים, קודם כל המלך הזקן סלמן עוד לא מת, ואמרתי לכם, עד שהוא לא ימות לא יקרה כלום, עכשיו אלה חיים לנצח, הרעים תמיד חיים לנצח, לא, אי אפשר להסביר את זה, והטובים גומרים מהר, למה? לא יודע, סעודיה היא בהחלט פוטנציאל, אבל הם, הקשרים הביטחוניים החשאיים והכמעט פחות חשאיים עם סעודיה בהחלט קיימים. וזה יושב על איראן. עכשיו סעודיה מסיבותי השאלה כיוון שהיא משקיעה מיליארדים בעריך עיר החדשה נאום או מקומות אחרים, היא מנסה להגיע לדטנט עם איראן, זה דטנט זמני עד שיתפוצץ. בינתיים אין הרבה חום בקשר הזה, אבל הם מנסים. מה אני אגיד לכם? זה החולות הנודדים. תמיד הם נודדים גם בכיוון ההפוך. או הכורדים, הכורדים יושבים בארבע מדינות לפחות, ולכן זה הטרגדיה שלהם, שהם לא מסוגלים להתאחד, וכתבתי גם על זה מאמר מאוד גדול לפני הרבה שנים, השוויתי את זה למשפחת רוטשילד, שהבנים אה, היו מאוד מלוכדים ולכן יצרו אימפריה. הכורדים, כן, יושבים ברובם בטורקיה, חלק אם כי לא גדול בסוריה, חלק בעיראק. בחלק באיראן, הם מדברים שפות שונות, קשה להם אפילו לתקשר אחד עם השני, אבל הם היו רוצים וחולמים על כורדיסטן הגדולה. אגב, הייתה להם הזדמנות לפני מספר שנים, והם הפסידו אותה והחמיצו אותה, כי העולם הערבי מסביבם ואיראן סגרו עליהם במצור גדול, בדיוק מה שעשו לנו ב-1948, אבל אנחנו לא ויתרנו, אגב, עלינו את הים, לכן יכולנו לצאת דרך הים ודרך האוויר. הכורדים סגורים מכל הכיוונים, והם ויתרו על החלום הזה. אבל הכורדים הם בעלי ברית, ויש קשרים חשאיים שנמשכים עד היום, יש האומרים עם המוסד, יש האומרים עם גורמים אחרים, אז אנחנו חוזרים רגע לתמונה הזאת, ואתם רואים פה גם את הכורדים. או למשל, ארדואן ואזרבייג'אן. עכשיו, זה שאזרבייג'אן, פה אתם רואים את אילהם אילייב, שהוא המנהיג, הבן של המנהיג גם של אזרבייג'אן, שניצח. בנגורנוקה רבאח ניצח את הארמנים באמצעות נשק ישראלי, הכטב"מים, שהוא מאוד מאוד העריך את העזרה הישראלית, ואזרבייג'אן רוכשת מישראל גם היום נשק רב. אזרבייג'אן הם סוג של טורקים, הם בלאומיות או בעממיות שלהם או באתניות שלהם הם טורקים, ולכן הקשר בין ארדואן לבין אזרבייג'אן הוא קשר הדוק, ובמלחמת נגורנוקה רבאח בקווקז ב-2020 מצאנו את עצמנו יחד עם ארדואן בפעם הראשונה אחרי עשור של איבה ממאי 2010 ופתאום ארדואן אמר רגע אחד הישראלים האלה איזה עוצמה איזה כלי נשק הם מפתחים איזה יכולות אז הוא הבין והתהפך אני אומר לכם שהיום טורקיה יכולה לחזור עם ארדואן אם היה נבחר השני הייתי אומר לא אבל ארדואן למד, הוא הבין, זה אמנם שיעור שעלה בדם עשר שנים, אבל הוא הבין. וטורקיה יכולה לחזור ולהיות ידידה קרובה של ישראל, וזה מתקרב, כי יש את איראן שמאיימת, השיעית, שמאיימת גם על טורקיה הסונית וגם על ישראל, וגם על אזרבייג'אן שיושבת על איראן, וגם טורקיה יושבת על איראן במידה, ולכן הקשרים הללו מאוד חשובים לנו, וגם להם. או טורקמניסטן שיש לה גבול ארוך מאוד עם איראן או רוסיה, רוסיה נכון היא משתפת פעולה עם איראן אבל אתם רואים שבסוריה אין אהבה גדולה בין המיליציות של איראן לבין הרוסים וגם היחסים בין פוטין לבין האיראנים הם כבדהו וחשדהו זאת לא ברית זה שיתוף פעולה כי אין מישהו אחר זה הברית של הדחויות בעולם גם איראן וגם רוסיה דחויות אבל אנחנו, בהחלט הקשר עם רוסיה חשוב לנו, ואמרתי לכם את זה, גם סין חשובה לנו, אבל פה אנחנו סוג של פרוקסי של האמריקאים, ולכן האמריקאים לא רוצים, אז אנחנו נאלצים לעשות את זה במחשכים. ראיתם שהיו כמה מסעים ומתנים מעניינים עם רוסיה, שנגמרו בהצלחה, למשל היה להם מגרש בלב ירושלים, ורצו להפקיע את זה, ובסוף קיבלו את זה, אבל הם יקימו שם קונסוליה גדולה עם מעונות. של העובדים, כלומר זה סוג של שגרירות, ובמשרד החוץ רואים בזה הצלחה, שתהיה גם שגרירות אמריקאית וגם סוג של שגרירות רוסית, הרי הרוסים הכירו במערב ירושלים כבירת ישראל, אבל בינתיים אין מדינה פלסטינאית, גם לא תהיה, ירושלים היא ישראלית, וזה שינוי, כי אתם יודעים, על פי החוקים הבינלאומיים, ירושלים אמורה להיות עיר ניטרלית בכלל, עוד מתוכנית החלוקה שהרוסים הכירו בה. אז אם אנחנו חוזרים לשנייה האחרונה לבעלי ברית משותפים, אפילו אין פה קשר סוני במידה מסוימת, כי אזרבייג'ן למשל זו מדינה שיעית, אבל שיעית לא והקשרים הם כל כך טובים, שהם עכשיו הקימו שגרירות בתל אביב, שגרירות פומבית, פעם ראשונה מדינה שיעית, נכון שחילונית, מקימה שגרירות בגלל הקשרים ההדוקים, ורוסיה מעבירה במידה רבה את השגרירות שלה לירושלים, סעודיה, בהחלט זה צריך לקרות, הקשרים עם הכורדים הם טובים כי הם מכרו, למשל לנו הם היו הספק המרכזי עד לאחרונה של נפט לישראל, זה בא מהאוטונומיה הכורדית של צפון עיראק, דרך טורקיה ומשם באוניות לישראל, זה נפסק כי הטורקים בגלל פסק בוררות סגרו את הצינור בין כורדיסטן אליהם, כי פסק הבוררות קבע שממשלת בגדד היא צריכה לייצא את הנפט ולכן צריך לקבל את האישור של ממשלת בגדד למי מוכרים את הנפט הזה וממשלת בגדד שנתונה בשליטה איראנית לא תמכור לישראל. אבל לא אלמן ישראל ואנחנו קונים ממדינות אחרות, קירגיסטן ואחרות, יחד עם זאת ישראל יש לה יותר ויותר את האנרגיה שלה ואנחנו מוכרים ומתעצמים באמצעות הדבר הזה. אם אנחנו מדברים רגע על משטר בשאר אל אסד שהיום בדיוק שלח טיל נ"מ, די פרימיטיבי אגב, מתוצרת רוסית ישנה, אלה טילים מאוד מאוד ישנים, נדמה לי S-300 לכיווננו, והוא נפל בדרום, כן, לא פגע כמובן ב-F-35, שאנחנו היום גם התבשרנו שקונים עוד מטוסים, כי אין לו יכולת לעשות את זה. אבל לפני כחודש, חודשיים, דיברו שיש רביליטציה של בשאר, והוא חוזר לליגה הערבית, ויהיה שיקום לא דובים ולא זבובים. מפני שסעודיה עשתה ועידת פסגה ערבית באצלה בריאד והיא רצתה להראות שהיא מאחדת לכאורה את העולם הערבי ובזה זה נגמר. הסונים לא ייתנו דולר אחד לבשאר ואתם רואים שהמיליציה העדתית שלו שמונה היום אלף חיילים ובשיאה מנתה אלף חיילים, תבינו מה שיש היום בסוריה זה עשירית ממה שהיה בעבר ולכן לנו אין אינטרס שבשאר עליהם, שיישאר שם עם ה-35 אלף, אין פה שום איוב. היחסים בינו לבין המיליציות האיראניות הם גם של קבדהו וחשדהו. אגב, האבא שלו לא נתן לחיזבאללה להיכנס לשטח סוריה מעולם, פה לא הייתה לו ברירה, אבל הוא לא אוהב אותם, והרוסים לא אוהבים אותם. פה יש לכם פה משחק משולש, שאנחנו בקשר טוב עם הרוסים, וצריך לשמור עליו כקשר טוב. ויש גם מסרים מול משטר בשאר, מה מותר לו, מה אסור לו, אתם רואים שהוא בסך הכל לא מגיב מי יודע מה, האיראנים מעולם לא הגיבו כלפינו משטח סוריה, מעולם לא הגיבו, זאת חידה, אני חושב שהיו מאות תקיפות, על פי עיתונות זרה, מאות תקיפות לא מגיבים, כלומר אני לא רואה סכנת התלקחות בזירה הסורית, חבל שלא ניצלנו את זה גם להישג טריטוריאלי, את השנים הקשות שם לכבוש את קונטרה, ולהעמיד עובדות, כי בכל זאת, ברגע שיש מציאות, מנצלים אותה בעולם. לא צריך לפחד כל הזמן. הרי גם בגולן לא מכירים מדינות רבות, חוץ מארצות הברית, אז לא יכירו בעוד כמה קילומטרים. הרי קונטרה, אנחנו ויתרנו עליה בהסכמי הפרדת הכוחות 1975. למה? ככה. כי ישראלי זה לתת. אתם אמרתם. אנחנו רק נותנים, אבל לא מקבלים. אז זה בשאר אל אסד, אלה המיליציות. אני לא רואה סכנת התלקחות. כמובן, הצה"ל דרוך, מוכן, ויש תמיד הפתעות, דאעש פעם ישב שם, אבל הדברים הללו הם לא כל כך נוראים כמו שהם נראים. עכשיו לגבי חיזבאללה, תראו חיזבאללה עבר שנים קשות ביותר ב...